כותב אותו אדם שאלו אותי הרבה פעמים למה אני מקריא את הפקסים שלו, ויש להם מדיניות מדי פעם לעלות, אנשים שמוגדרים כחולי נפש רסמיים, יש להם איזה פורקן שמדברים ברדיו. אני לא יודע מה מצבו הנפשי של מר בובלי, לפי הפקסים שלו, הוא אדם שמצבו מדרדר עד כדי אנוש, ולדעתי הוא לא ימשיך הרבה זמן. אז לכן אני נותן להם את תרומתי הצנועה, שתהיה להם איזה קצת גאווה שמזכירים את שמם ברדיו. אולי גם עוד כמה לקוחות יבואו לראות במקולת שלו מי זה הבובליל הזה, החולה, לא רוצה להגיד חולה נפש, כי זה לא הגון, אבל הפסיכופת הזה גם כן לא הגון, הדפוק בראש הזה, זאת מילה טובה. שימו לב מה הוא כותב. לא דאגתך לאוצר המדינה הייתה בהזכירך את הזמר פרץ. אתה לא מחמיץ הזדמנות להשמיץ אנשים מזרחיים שמצליחים בתחומם. גם השיר הציני שבחרת של זאב נחמה על תרבות הגורמטים, הייתה בו כוונת זדון. כפי שאמרתי לך, אתה אנטי-יהודי, אתה גם אנטי-מזרחי, אתה מלקק את הפיפי של שלום חנוך ואריק איינשטיין, ושונא את הזמר המזרחי, לפחות לפי השירים שאתה בוחר. חתום, אלי בובליל, תוספת שלי, הדביל, למען החריזה. אפשר לעשות על זה שיר. בובליל, יא בובליל הדביל, בובליל הדביל, סוחר על הקרדות. בובליל הדביל, בובליל הדביל, בשיר ובצליל, בובליל הדביל. כפרת אבונות. מה אני אעשה? יש לי חולשה לגועל נפש, לכן אני מקריא את הפקסים של הדביל הזה. תשמור את זה לארכיון לקראת התביעה המשפטית, כי אני רוצה להשתלט לו על המקולת.